קורה לא אחת שקהילה מגלה שלפתע מתפרסמים דברים לא פשוטים על הרב שהם הלכו לאורו במשך שנים, ומתברר שמדובר באדם שנכשל בעניינים של קדושה, של עריות אפילו, גנבות, דברים לא פשוטים ששומעים, ואז נבוכים. האם להאמין, האם לא להאמין, ואם זה נכון, אז כל השנים האלה חיינו בשקר, אז בואו ננסה לעשות סדר במחשבות. ראשית, צריך להיזהר מלהתאפס לשמועות שיש תמיד מחרחרי ריב ומדון, אנשים שיש להם הקפדות או שנאה על מישהו ומוציאים שם רע. זה תמיד היה במשך הדורות, וכמה מקרים ידועים שדיברו על אדם, אחר כך התברר שהכל שקר לאחר ששפכו את דמו. לא רק בעולם הרבנות, גם בעולם הכללי היו כאלה ששלחו יד בנפשם בעקבות כתבות שיצאו עליהם בתקשורת, ובסופו של דבר התברר שהכל שקר, אבל כבר היה מאוחר. אבל יש מצבים שבאמת רואים שיש כאן בעיה אמיתית. בדין מוסמך יצא כנגד אותו אדם, או תיעודים שאין ספק שלא זויפו ולא נערכו בצורה מגמתית, או שרואים שהוא לפתע פוסל את כל חכמי ישראל, את כל גדולי הדור. מה עושים במצב כזה? חז"ל לימדו אותנו שהיה אדם גדול, יוחנן כהן גדול, שימש בכהונה גדולה 80 שנה. היה נכנס לקודש הקודשים ויוצא כשהוא חי, ובסוף פרש מהכל, התקלקל, ירד לחלוטין. חכמים אמרו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. זה אפילו בימים ההם, כשלא היה אינטרנט וקלקולים. בדור הזה, איך האדם יכול להאמין בעצמו עד יום מותו? כל יום צריך ללמוד מוסר ויראת שמיים, גם אם הוא רב גדול. אם הוא מתפתה לא לשמור על העיניים כביכול כדי לעזור לאחרים, בסוף הוא עצמו יכול לרדת למקום מאוד נמוך, מאוד שפל. כל אדם יש לו גוף ויש לו נשמה ויש יצרים. ואם האדם שואל, האם ייתכן שאדם צדיק לפתע ילך למחוזות אחרים? התשובה היא שייתכן, היו דברים מעולם. השאלה, מה זה אומר לגבינו? אנחנו התלמידים של אותו אדם. אנחנו אלה שהתחזקנו על ידו. אז מה זה אומר לנו? שחיינו בשקר עד היום? חס ושלום. תמיד צריך להבדיל בין התורה עצמה, שהיא קדושה וטהורה, לבין בני אדם שעם כל מעלתם עדיין יש להם יצר הרע ועלולים ליפול. חשוב גם לציין שאפילו אותו אדם שמעד בדבר מסוים, זה לא אומר שהוא מופקר בכל התורה כולה. יכול להיות שהוא עדיין ירא שמיים ומקפיד על הכל. פה היצר לחד אותו באותו עניין שהוא נפל בו. רק אם הוא מעד בעריות, בדברים כאלה, ודאי שאסור לנו לקבל תורה ממנו, להמשיך להיות איתו עד שיעשה תשובה אמיתית. אבל חלילה לקבל רפיון ולומר שאם ראינו רב שהיה חשוב והוא נכשל, אז אנחנו גם נרד, חס ושלום. כמה פעמים שאלו אותי אנשים, התחלתי להתחזק, פתאום הכרתי איזה דתי אחד בעבודה, התברר שהוא גנב. אז אמרתי, אם אלה הדתיים, אם זה הדת, אז אני לא רוצה את הדת. זו טענה הגיונית, טענה נכונה. בתורה כתוב שיש עניין לגנוב, שיש מצווה לגנוב. חס ושלום הוא אומר, התורה יפה, מתוקה, אז תבדיל בין הדת לבין הדתיים. לפחות בין הדת לבין הדתיים המתחזים. הדת עצמה היא יפה, טהורה, תיקח אותה. אז אותו אדם היה סוג של שליח שהוא בעצם ידע אותך בתורה, במצוות, חיזק אותך, קרב אותך. גם אם יתברר שמהיום לא שומעים תורה ממנו, אבל לא נעזוב את התורה. בגלל טעויות שבני אדם עשו, אז אנחנו נפסיד את העולם הרוחני שלנו. ואגב, זה נכון גם לכאלה שסיפרו לו פעם שגדלו בבית דתי, אבל או ההורים או המורים הלכו איתם ביד קשה והסניעו עליהם את הדת. צריך האדם הזה לשאול את עצמו, אם ההורים שלי או המורים עשו טעות, אז אני צריך להפסיד את העולם הרוחני שלי? הרי התורה לא אומרת לעשות את מה שהם עשו. התורה דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום. יש לה הנהגה, מי שרואה את מרן הרב עובדיה יוסף, דמות של שלמות, של הנהגה, שהיה אפילו מוכיח באיזה תחנונים, באיזה דברי ריצוי ואהבה שהיה מדבר מתוך הלב. אז לקחת אותו כדוגמה, זו דרכה של תורה. צריכים לחזק את עצמנו, ללכת בדרך השם, לחפש תלמיד חכם, ירא שמיים, לקחת אותו כרב, ללמוד ממנו הלכות, להשתתף בשיעורי תורה שלו, להתחזק על ידו. וכאשר שמועות כאלה מגיעות לילדים, המצב הוא הרבה יותר קשה. איך להסביר להם, מה לומר להם. אבל גם כאן צריך תפילה לפני שהשם ייתן לנו מילים נכונות, איך להסביר לילד שלא יגיע חס ושלום למשבר, ולומר לו, הנה יוחנן כהן גדול, היה 80 שנה כהן גדול וצדיק, ובסוף היצר הרע השתלט עליו והפיל אותו. אז יש דברים כאלה בעולם. ואנחנו מתפללים על אותו אדם שיעשה תשובה. אבל לעצמנו חלילה שום רפיון לשמור על גדרים, להיזהר שלא להיסחף. יש כאלה שהתקדמו, הגיעו לאיזה מעמד מסוים, נתפסו לשיגעון גדלות, שהוא עכשיו מעל כל הרבנים, וכל הרבנים כעין וכאפס לפניו. אדם כזה צריך להתרחק ממנו, אבל גם להיזהר על עצמנו, שאנחנו לא נגיע חס ושלום למחוזות כאלה.
רק להפיק מוסר השכל, לקחת חיזוקים שאם אדם גדול כמוהו נפל, אנחנו צריכים עוד יותר לשמור על עצמנו, ללמוד מוסר, להיזהר מטלפונים שהם לא חסומים, מאינטרנט פרוץ, לשמור על קדושת העיניים, לקבוע עיתים לתורה, תמיד ללכת בענווה, לראות את גדולי ישראל האמיתיים, את צדיקי הדורות, שהיו נאמנים לבורא עולם כל ימיהם, עד שזכו לעזוב את העולם בשם טוב. לשם אנחנו צריכים לשאוף להגיע. ויהי רצון שהשם ישמור על עם ישראל וחכמי ישראל, גם מיצר הרע ומכל הניסיונות שיש בעולם, ושנזכה יחד לגאולה שלמה בתקופה הזאת שעליה נאמר כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. שנזכה במהרה לראות בבניין ציון וירושלים. אמן.